I will never leave. Whoa, whoa, and I will never leave. I will never leave. Whoa, whoa, and I will never leave. And I will never leave. Whoa, whoa, and I will never leave. I'm still loving you like it was the first time. I'm still loving you like it was the first time. יאללה קרטל! Shoulders and I hold a lot of babies. What's up? This is us politicking with the ladies. Yo, what's up, bitch? What's up, bitch? Damn, nigga, damn, damn, nigga. I'm gonna kick your motherfucking ass. God damn, motherfucker. Get the fuck out of here. God damn, I said, God. What you got? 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 I'm gonna get you. I'm gonna give you 3 seconds. Right, I can't stop. God damn! I ain't playing you! פיתוח מתחמת!
איזה דביל. אתה לא חייב להסכים, אתה אוקיי. מה אתה חוקר? זה היה שווה את כל הערב, מה אתה עשית עכשיו? את כל הערב הזה. זה הגג הזה עכשיו. מה אתה רואה? איזה גאון. איזה גאון. הוא גאון. אוי, זה שיר נהדר. אני אמר לכם שאתם יודעים. קנה בכם. יש להם קטע. ואז אומר, I happen. אוי, הסיגריה שלי, הבן זונה. סיגריה, סליחה, אתה לא חייב להיות ככה, מה זה? מי אחד. אני אמשיך מיד את הדיון שהתחלנו מקודם. בבקשה. בכל אופן, בהמשך לשיחתנו ממקודם, למעשה עצרנו בשלב של ניתוח. מה קורה לגלי הקול? במרחב. בהופעה. נכון. ירושלים. מה קורה? מה אתם חושבים שסאונד אומר לכם? מישהו. סאונד, תביא לסאונד. סליף! סליף, אוקיי. תווים. תווים. גלי קול. גלי קול. לא לימדו אותך בבית ספר, לא להגדיר את הגדרה באותה הגדרה. אבל בסדר, אני אמשיך. עוד. אווירה. סאונד ואווירה. מוזיקה. כן, בבקשה, את. טראבל. איך השם? סקס. סאונד וסקס. בכל אופן. טראבל. כבל מעריך, כבל מקצר. טוסטר. טוסטר משולשים. טוסטר מקבילים. טוסטר מטומנים. טוסטר מוגברים. טוסטר מאוינים. זה חשמלי. טוסטר ערבים. טוסטר מתוגל. טוויסטר. אנחנו נמשיך בפעם אחרת. יאללה, גבוה ראש, מן. תודה שבאתם. יס! זה לא קטע של לסנחן, כמו קהל שמסנחן את הפעם. זה קהל של כדורגל. לא, זה קהל של תיאטרון בו. איזה גדולה. ככה עד שמגיעים אליו לרובה. מטייל, תחשוב על זה כטיול. תוך העניין. אני נמיח ולתוך. אתה כזה מצחיק, אתה מצחיק! אתה לא חכם! אתה לא יפה, אתה מצחיק! מישהו ראה את המתן של המצלמה? מישהו ראה את המתן של המצלמה? מישהו יש מתן של אוקיי? זה לא יפה, יאיר! סליחה? מה אתה מצלם? סליחה? סליחה? מה אתה מצלם? סליחה? יאיר, אתה נכנסת לתוך הפריים? יאיר, יקיר, אתה בפריים. אתה בטריטוריה שהיא לא שלך. שים בלגן את זה. וואו, יאיר! כן. וואו.